מישהו פה מקבל כסף? זה יורד לך מהמשכורת. טוב, תביא. רואים שאתה קטן, הנפש, קיפל אותך לפה בכלל. טוב, אין לי כוח, נאמר. יוני, יונתן, אתה יודע מה תאריכים? אתה יודע איזה חודש זה? מרץ? משהו יודע, יפה. מרץ, כן כפרה. אין לנו כלום, אין פרומו אפילו. בסדר, פרוויזיון השבוע הזה, עוד יומיים. אין כלום. אני רוצה לענות לפרומו. עכשיו, תתחיל. טוב. אמרתי בוא משהו אקטואלי כזה. בוא מהדורת חדשות, ואז נדווח על הפרוויזיון כאירוע של המאה. כן. כן, אנחנו נמצאים כאן במרכז האקדמי לב. נמצאים בסמיכות לישיבה התיכונית תורה ומדע שלה למרכז האקדמי לב שליד האוניברסיטה העברית שבקמפוס גבעת רם. ואתה לדווח לכם על כך שהפרוויזיון של מחזור י"ז האגדי שאמורה להתקיים בי"ג באדר ב' ח' באדר ז' באדר ב'. כן, הפרוויזיון הוקדם מי"ג באדר ב' לז' באדר ב', ואתם שם בבית, המטרה שלכם בתור הקהל שיבוא. שמעת אותו? זה כאילו, בהכי גרוע שלך, כאילו רמות חדשות של אולב, מסכן. מחזור ט' ז' זה לא פה. טוב, תשמע אחי, אני כאילו, זה היה מאוד נדוש, כאילו, אני, לא, אל תצא מהבית, זה שלך, לא בשבילי, טוב, נקסט, היום. אז ככה, עד עכשיו היה משעמם, צריך משהו חדש, מותח, כן, כולם אומרים את זה, תמשיך. אחי, מה אהבת? סך הכל פרומו. אחי, כן, תיראה לך קצת, 100,000 שקל, מינימום, תודה. אז הרעיון פשוט, מצלמים את המכון בלילה. רואים גנב, לובש שחור, כובע גרב, הוא מנסה לטפס על הגדר של המכון, ואז, אתה יודע מה? אפשר נראה לי לשנות את זה קצת, נוסיף לו כזה כיסא, ואז הוא כזה מטפס מעל הגדר, הוא נאבק בגדר, מסתכל ימינה, שמאלה, רץ לכיוון הפנימיות, מדלג בחינניות. הוא עובר גם את השער של המגרש, מגיע לשער של הקרוונים, ואז... אוי, רגע, זה לא הגיוני. אי אפשר לפרוץ את השער של הקרוונים. טוב, לא משנה. נועם חסר היגיון. תודה. תודה נועם על המאמץ ועל ההשקעה, פעם הבאה יותר. תודה. מפותח. וואו, יש לי רעיון ענק. תקשיבו, אז זה הולך ככה. רואים איזה מרצה, כולו עייף, מוטש, אין לו כוח, מנסה להסביר פה משהו דברים, ואיזה סטודנט אחד שוב מצביע, שואל שאלות, המרצה לא מבין מה הוא רוצה ממנו, מנסה להסביר שוב, אתם יודעים, מסתובב ללוח, כותב על כמה דברים, ואז בבת אחת כולו מסתובב, ובבעלה, צועק, פרוויזיון! חבורה של... זה לא שווה את הכסף, נמאס לי. פרוויזיון תשע"ב. Don't think, just sing. יש לי קול בס. יש לי קול בס. יש לי קול בס.